בוקר טוב, קהל נכבד, ברוכים הבאים. הנכם מתבקשים לשבת בשורות הראשונות, אנחנו ממש מתחילים. בבקשה לכבות טלפונים, ותודה רבה, יום טוב. Good morning once again. We would like to begin. Please fill up the front rows and don't forget to put your cell phones on quiet mode. Thank you. טוב, בוקר טוב. היום אנחנו נתחיל, למרות שאנשים עוד ייכנסו לאורך הפתיחה. היום אנחנו הולכים לעסוק ביום שיתמקד גם בטכנולוגיות וגם בטכניקות טיפוליות וגישות טיפוליות, וננסה להראות גם את החלקים היותר רחבים. דיברנו אתמול הרבה על זה שההתמודדות עם טראומה או עם המצב הטראומטי שבו מדינת ישראל כרגע נמצאת, גם כפרטים, גם כמשפחות, גם כקהילות, יוצא בהרבה מחוץ למסגרת של רק בריאות או רק משרד הבריאות או רק טיפול נפשי, ומחייב הסתכלות הרבה יותר רחבה. אז כדי לפתוח את היום ולהתחיל לחמם את ההסתכלות הרחבה הזאת, אני מאוד שמח להזמין את חבר הכנסת ירון לוי מיש עתיד, בעברו סגן ראש עיריית בת ים, היום כאמור חבר כנסת מטעם יש עתיד. חבר הכנסת ירון לוי ייסד לאורך חלק מחייו המקצועיים את מיזם תיק לכל תלמיד, שבעצם נתן מנוף מאוד גדול לפרויקט חברתי חשוב, וההסתכלות החברתית הזאת שכל כך חיונית לנו גם בנושא ההתמודדות עם הטראומה מחייבת אותו לעניין. אז תודה רבה לך. אתה יכול משם? שומעים? כן, שומעים. הכל עובד פה. בוקר טוב, שלום. איך מתחילים דבר כזה? תראו, אני לפני שנה וחצי נכנסתי לכנסת, כמו שאייל אמר, הייתי סגן ראש עיריית בת ים, וכשנכנסתי לכנסת לפני 7 באוקטובר, בחרתי 2 נושאים להתעסק בהם, בריאות הנפש ובני נוער. ואז אמרו לי חברי כנסת ותיקים, זה 2 נושאים שלא מעניינים תקשורת. אז שאלתי, אז מה שלא מעניין תקשורת לא עוסקים פה? והמשכתי בדבר הזה, והוועדה הראשונה, השדולה הראשונה שהייתי בה גם במקרה, הייתה של הלומי קרב. מיכאל ביטון ישב שם, ופעם ראשונה שנחשפתי לבעיה העמוקה הזאת שיש לנו בעולם בריאות הנפש, בין אם זה בהלומי קרב, ועוד אני ננסה לעשות סדר בכל הדבר הזה, איך אני מסתכל בתור חבר כנסת, כי אחת הבעיות של חבר כנסת שהם מביעים את דעתם בנושא, ובסוף אני לא פסיכולוג, לא פסיכיאטר, אבל אני חבר כנסת שרואה בזום אאוט מה צריך לעשות במערכת כדי שאנחנו נוכל לתקן, ואחרי 7 באוקטובר איך אנחנו יכולים לגרום לכך שיהיה איזשהו טיפול, ולא רק מה שעשינו בחודשים האחרונים, אנחנו מתמקדים בפסיכולוגים, שצריך להחזיר את הפסיכולוגים למערכת הציבורית. ואני שואל, גם אם נחזיר את כל הפסיכולוגים שרשומים בפנקס הפסיכולוגים, למעלה מ-15,000, האם אנחנו נפתור את הבעיה? והתשובה היא לא. אז מה אנחנו עוד צריכים לעשות כמדינה, עכשיו אני מדבר, כדי שאנחנו נוכל להסתכל בצורה רחבה ולהבין שיש כאן אירוע מאוד גדול, טראומטי לכולנו, ומה התפקיד שלי בתור חבר כנסת, ואם זה להגיד שהמערכת הורעבה והוזנחה במשך שנים. את הטקסטים האלה אני שומע כל הזמן מעל הדוכן של המליאה, אם זה מקדם אותה לאנשהו, התשובה היא לא. וכמו שהוזכר בתפקיד שלי כסגן ראש עיריית בת ים, ידעתי לעשות אינטגרציה בין דברים. אם הייתי מחזיק תיק הצעירים, חופים וספורט, ידעתי לראות איך אני מוביל את הנוער איזושהי מסגרת מאוד מאוד ברורה במה הם רוצים לעשות בחיים, אם זה בחינוך הבלתי פורמלי. ואנחנו כאן מדברים גם על ההתפתחות הטכנולוגית וגם על צורות של טיפול. ובחמישי הייתי בתיכון קריית שרת בחולון, ישבו שם 150 בני נוער, כיתות י"ב, ואמרתי להם, שנייה רגע,
הרגילו אותנו להבין שפסיכולוג זה הדבר המוצא היחיד שיש. אתה טיפה מרגיש חרדה, פסיכולוג. עכשיו אנחנו יודעים שבקופות החולים המתנה, דוח מבקר המדינה רשם חצי שנה פלוס, אני אומר לכם ששנה וחצי מבדיקות, במקרה הטוב לפגוש פסיכולוג. אז נער אחד הרים את היד ואומר לי, אני חצי שנה מחכה לפסיכולוג. מה אתה בתור חבר כנסת עושה כדי שאני אפגוש פסיכולוג? ואז שאלתי אם הוא מדבר עם חברים על הבעיה, והוא אומר לי שלא. ואני חושב שאחת הבעיות שלנו שאנחנו מתביישים, הסטריאוטיפ על זה שאנחנו לא מרגישים בנוח עם עצמנו, עם הבעיות הנפשיות שיש לכל אחד. ואני תמיד מתחיל בזה שבחרתי את עולם בריאות הנפש כי הייתי מטופל, הלכתי תקופה מאוד ארוכה בחיים לפסיכולוג, בניתי עולם פנימי קוגניטיבי מאוד יציב וברור, וזה מה שאני רוצה לעשות בכנסת, כי אני יודע מה ההשלכות אם לא הייתי הולך לטיפול הזה, לאן יכולתי להגיע. ואני יודע גם שאם לא הייתי במסלול של ספורט, וכמה חשיבות יש לחינוך הבלתי פורמלי הנוער של היום, שגם חוות הקורונה וגם את כל המלחמה הזאת. אם אנחנו ניצור קהילתיות ואנחנו נשקיע בעוד תחומים, בחינוך הבלתי פורמלי, בתנועות הנוער, בארגוני הנוער, במכינות קדם צבאיות, שנות שירות, יש הרבה מסלולים שאנחנו יכולים לקחת את החברה ולטפל בה. ולצערי כל מה שמדובר בכנסת זה מדובר בעיקר באירועים שהם ממש אירועים קיצוניים. חלילה מישהו יתאבד, אתם תראו דיונים באותו יום, צעקות, חברי כנסת נלחמים, יום למחרת היועצת המשפטית, יום למחרת הנציב. אין משהו שממש ממוקד מטרה לדבר הזה. ובמשך שנה וחצי זה הדבר היחיד שאני מדבר עליו במליאה. אני תמיד אומר ש120 חברי כנסת, מתוך 120 חברי כנסת, 119 מדברים תמיד על אותם דברים, אני משתדל תמיד לדבר על הדברים שלא מדברים עליהם, וזה על המצוקה ועל הפתרונות שאפשר לעשות. ותמיד שואלים אותי, מה דעתך על אמצעים טכנולוגיים? מה זה מה דעתי? אני חבר כנסת, אני אזרח מהמדינה רגיל שיש לו כרגע תפקיד מאוד חשוב, ואם אני אגיד שדעתי היא טובה, עובדתית, וזאת הטעות של חבר כנסת, יושבים בוועדה ונותנים את דעתם, כן הטיפול בטכנולוגיה חדישה, משקפי VR, אלקטרודות לראש, צריך להכניס את זה כי יש מחסור בפסיכולוגים. על סמך מה אנחנו אומרים את זה? כל מה שמגובה מחקר אפשר להתאים אותו ולהכניס אותו למערכת. ויש הרבה כלים שאפשר להשתמש בהם. במקרה הזכרתי משקפי VR, הייתה לי חוויה ממש מדהימה, התנסיתי בזה, וזה היה מדהים. אבל אני לא יכול בתור חבר כנסת להגיד שזה הדבר הנכון, כאילו, אני לא, יש כאן. יש אותך שאת יכולה לאשר דבר כזה, על סמך מחקר ואייל. בגלל זה אני חשוב לי להעביר ולהיות ממש מדויק בין עובדה לדעה. ודעתי היא מאוד ברורה, שחסר לנו הרבה מאוד פסיכולוגים, עובדתית. ושכר של פסיכולוגים שאמור להיסגר בשבועות הקרובים, אני ממש מקווה שהוא ייסגר, וכמו שאמרתי בהתחלה, זה לא הפתרון היחיד. כי גם אם כולם יקלטו בחזרה ונצמצם את ההמתנה לפסיכולוג בשירות הציבורי, האם זה יפתור את העניין? לא. אתמול נפגשתי עם ארגון אמא ערה, אמהות ערות, והם אומרות לי בוא נעשה טופס לכל החיילים שמשתחררים, כדי להבין מי בפוסט טראומה, מי חווה, ואמרתי אוקיי, עשינו. אז אומרים יהיה 30,000, 20,000, ו10,000 יהיו במצב קיצוני. אמרתי לה, מה אנחנו עושים עכשיו? מי יטפל בהם? המערכת במחסור מאוד מאוד קשה, ועוד הפעם אני אומר, בהסתכלות שלי, ואני עוד הפעם לא גורם מקצועי, אבל אני כן גורם שרואה את מה צריך לעשות במערכת, ואת החיבור, אם יש תוכנית לאומית לבריאות הנפש, צריך להיות שם גם משרד החינוך, משרד הרווחה, משרד הביטחון, כי אם יש פול של מטפלים, וכל משרד לוקח מהם, אנחנו צריכים להבין שיש כאן רצף טיפולי, שמי שהולך לחוות שיקום או לבית מאזן, או לעמותה כלשהי, אנחנו יודעים להמשיך את הרצף הטיפולי, אבל כרגע זה לא קיים. אותו מטופל אחד יכול להיות אצל 5 גופים שונים, שאף אחד לא מכיר את הטיפול שהוא עובר. רק לגבי הזמן, בדיוק, אני שומע את הצעדים. כן.
אז לסיכום, נכון? יש לנו 5 דקות, סתם, דקה אחרונה. לסיכום מה שאני רוצה להגיד לכם שבסופו של דבר אני מאוד מאמין במה שקורה בחברה ואני סומך על החברה האזרחית, פחות על המבנה הגדול לצערי של משרדי ממשלה, אבל יש השתדלות מאוד גדולה וצריך לראות איך אנחנו מכניסים את הדברים שאנחנו נשמע אותם כאן היום, אני שמעתי אותם בהתחלה, את הטכנולוגיה, את ההיבט החברתי הבלתי פורמלי ואת כל הקהילתיות מחזירים אותה ולא כל דבר נפתר אצל ספת הפסיכולוג. אז תודה רבה לכם שהקשבתם. תודה רבה לחבר הכנסת ירון לוי. אני שמח מאוד להזמין את דוקטור שגית ארבל אלון, גניקו-אונקולוגית במקצועה ובזהותה. בעבר ניהלה גם את אגף התכנון למדיניות במשרד הבריאות, והיום משמשת כרופאה ראשית במשרד הרווחה. אני רוצה מצגת, איפה היא? את העסק הכי חשוב שלי בטראומה לא אמרת, קמתי וניהלתי את מרכז בת עמי לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית, אבל מי סופר? אין פה, אוקיי. זה ימינה? יופי. אני אגיד שאני סופרת את החיים לפי 7 באוקטובר ולשמחתי שבוע שעבר הצלחתי להוריד את התמונה של סשה טרופנוב, חברו הטוב של הבן שלי שחזר סוף סוף מן השבי, אבל אני לא יכולה להתחיל שום הרצאה בלי להגיד את מה שמכאיב לכולנו ומה שעדיין לא הופך אותנו לפוסט טראומטיים או לתוך אנחנו לחלוטין עוד בתוך האירוע על התפילה לשבתם של 63 החסרים. אני אגיד מהיום הראשון של המלחמה ובוודאי לאורך כל הזמן השאלה שהכי קשה לנו לענות עליה זה מה שלומנו, ואני עונה כמו שלימד אותי חיים גורי, שלומי כשלום עמי, אבל שלומי כשלום הילדים שכואבים, כשלום המשפחות השכולות, כשלום אנחנו כולנו כל כך מושפעים מהרבה מאוד דברים, וכמובן שאין להשוות את מי שבתוך התופת למי שלצד התופת, את מי שחזר מהתופת. יש פה הרבה מאוד, מנעד מאוד מאוד גדול של אנשים שנמצאים בתהליך שונה, אבל הוא כל הזמן חי ופועם וקורה. ואני אגיד שאנחנו מדברים הרבה מאוד על טראומה ועל פוסט טראומה, אבל אני רוצה להכניס לשיח הזה את המונח טראומת המונים, כי אנחנו לא נמצאים, ויש לזה הגדרה מקצועית לטראומת המונים, שנובעת מעקירה, מגודל הסיפור, מעצם העובדה שהתהליך הוא הולך ומתמשך, שיש הרבה מאוד אנשים, יש על זה הרבה מאוד ספרות על זה, לא הרבה מאוד, אבל יש ספרות על זה שטראומת המונים היא לא הטראומה שאנחנו מכירים בחדרי הטיפולים, אם זה טראומה מסוג כזה או אחר של אירוע קשה מנשוא. אני גם חושבת שחלק מהאירועים הם בלתי נתפסים וגם לא היה להם ספרות וגם לא תהיה עליהם ספרות בשנים הקרובות. אני חושבת שמי שיושב פה באולם, חלקכם גם נכתבו אותה. אבל זו טראומה מסוג אחר, ואני גם חושבת שאנחנו מאוד עסוקים בלדבר על בריאות הנפש, אבל יש בריאות ורווחה נפשית, ואנחנו רוצים להיכנס למושג ההרבה יותר רחב הזה, ואני חושבת שאנחנו מדברים על, כשאנחנו מדברים על בריאות הנפש, אנחנו בעצם אומרים, רגע, זה לא חולי נפשי, אבל אנחנו לא כל כך יודעים להגדיר מהו אדם בריא בנפשו, או מהו אדם חסון. אנחנו יודעים להגיד מה פגע בהם, או מה לא טוב, כי אנחנו בתפיסה מאוד מאוד מדיקלית של אירוע בריאות הנפש, ואני רוצה להגיד לא, אנחנו לא כל מקום שהוא כואב או מייאש, מותר לנו לעשות מדיקליזציה של הייאוש. יש פה אירוע קשה, יש פה אירוע שהוא הרבה יותר מאשר מדיקלי. יש כאן אירוע רפואי בקצה הרצף של האירוע הזה, אבל כמו שאמר חבר הכנסת, יש פה אירוע הרבה יותר רחב. יש פה אירוע שאנחנו צריכים
לפעול לקבל חוסן, לחבר אותו, לקדם אותו. יש אירוע של מניעה ראשונית שיכולים לעשות אותו הרבה מאוד אנשים שאינם פסיכיאטרים ואינם פסיכולוגים, אני אתן דוגמאות אחר כך, אבל אנחנו לא צריכים להישאר במקום שאומר הכל מאוד מאוד רפואי. אני חושבת שזה היום, זה האירוע שבעצם כשאנחנו אומרים הכל מאוד מאוד רפואי והוא בידיים המאוד מדיקליות, אנחנו יורים למיזם, אפילו למיזם הזה ברגליים, כי צריך להרחיב את השורות, לראות איך עושים, והעובדה שיש, ראיתי פוסטר עם הרבה מאוד שותפים, אבל אין שם שותפים רשמיים, משרדי ממשלה, רשויות, מרכז השלטון המקומי, רשויות מקומיות, משרד הפנים, משרד הרווחה, משרד החינוך, זה אומר שאנחנו עדיין לא עברנו, זה השקופית אמנם האחרונה שלי, אבל אני אגיד אותה עכשיו, לא עברנו מאגוסיסטם לאקוסיסטם. אין דרך בסופו של דבר להתגבר על אירוע כל כך קשה, אם לא נחבור כל התהליכים ביחד, וכולם צריכים להושיט את היד. גילה, אני לוקחת על עצמי פה מעל במה זו לעזור בכל החיבורים שאני יכולה לעשות. אני אגיד שמשרד הרווחה, כמו הרבה משרדים אחרים, מתעסק במניעה, בטיפול בסיסי בקהילה, ואפילו במענים מורכבים ואינטנסיביים בתוך מערכת בריאות הנפש. למרות מה שנאמר פה, אנחנו עובדים מאוד בצמינות, הן ממשרד הבריאות, הן משרד החינוך, ואולי מי שלא מכיר, יש היום אפילו תוכנית למנהיגות בתחום בריאות הנפש, תוכנית מרחב, שהיא תוכנית משותפת של משרד הבריאות, משרד הרווחה, משרד החינוך, משרד הפנים, ואפילו משרד הביטחון, שמקדמת מנהיגות חדשה בתחום הזה ומשלבת את זה, וגם היא צריכה להיות חלק מהשיח הזה. כי כשאנחנו מדברים על טיפול בטראומת המונים, בשונה ממה שאתם תדברו ספציפית על טראומה ספציפית של אדם, אנחנו מבינים שצריך כקהילה, כמרחב, לחזק את תחושת הביטחון. זה מודל 5 האלמנטים של הופפול, לא כתוב כאן. צריך להתעסק בהרגעה, לחזק את תחושת החוללות. מה שחבר הכנסת דיבר על היכולת של הספורט זה בעצם לייצר חוללות, אבל יש לזה הרבה דרכים, לחזק קשרים, לחבר אנשים, ובסוף הדבר הכי חשוב שלא קורה כאן ביום יום ונדרש לקרות פה, זה לנטוע תקווה. ואני בשבוע הראשון של המלחמה, יחד בהנחיית השר מרגי והמנכ"ל, הלכתי ובניתי תוכנית חוסן לאומי יחד עם הצוות שלי, וכשאני אומרת אני בניתי, זה רק כי הפסיכיאטרית הראשית המופלאה של משרד הרווחה, דוקטור טל עדי ורד, יצאה למילואים ב7 לאוקטובר וחזרה רק לפני שבועיים, ולכן אני עוסקת בבריאות הנפש באינטנסיביות הזאת, ואמרתי לאייל no more. היא חזרה והיא תיקח את הדרך, ובעצם רצינו לחזק את הרווחה והבריאות הנפשית, כי זה לא פסיכיאטריה, שכחו מזה, ולהטמיע מודל של חוסן לאומי, לחזק את החוסן הנפשי של קבוצות, ולפי הרבה מאוד כללים שבטח כבר דיברתם עליהם, כי אנחנו מבינים שהיררכיית הצרכים של מאסלו קצת התהפכה ב7 באוקטובר, ואם הדבר הכי חשוב זה שייכות והשתייכות, וכמובן הסיפור של הרצף שהוזכר פה הוא אחד הדברים הכי חשובים, ובנינו עקרונות לעבודה ולשיתוף פעולה עם כל המשרדים ועם כל החברה האזרחית. אי אפשר לעשות שום תהליך כזה בלי חברה אזרחית, וכשדיברתי על תוכנית מרחב שכחתי להגיד שיש שם גם נציגות מהחברה האזרחית, מנהיגות מהחברה האזרחית, אז אני מתקנת את עצמי עכשיו. כשאשכולות ההתערבות שלנו היו, ואנחנו אמרנו, אנחנו כמשרד רווחה יש לנו פורטה בשני מקומות, במגיבים הראשונים במעגלי החיים, ומי שמכיר כבר את התוכנית שלנו יחד עם משרד הבריאות, הלכנו והכשרנו ניילניסטיות, אלה שעושות מניקור, כדי שיעזרו ויתמכו בחוסן, וצריך לעשות את זה למדריכים בתנועות נוער, לשינניות, לבלניות, לרבנים, לכל מי שיכול לעשות את התמיכה הראשונית ולייצר חוסן במרחב הזה, וכמובן לעשות את החיזוק בקהילה, שזה הפורטה של משרד הרווחה, חצי דקה. של משרד הרווחה בתוך הקהילות.
והתפקיד שלנו כקבוצה ביחד זה להפוך את הכאב לפעולה משותפת. התפקיד של כולנו זה לחבור. האדם צריך להיות עיוור למי נותן לו את השירותים, ואני חושבת שיש הרבה מאוד מיזמים גם במשרדי הממשלה שלא מוכרים וחייבים לייצר, בעיקר כדי שלא תהיה כפילות וגם כדי שלא תהיה קניבליזציה של העובדים מכל המקומות, כי בסופו של דבר אנחנו עושים את זה. אז ביום שנעבור מאגו-סיסטם לאקו-סיסטם ונוכל לוותר על חלק מהתהליכים שלנו, אנחנו נצליח לעשות גם את זה. תודה. תודה רבה לדוקטור שגית ארבל.